מתנדבים מכל רחבי המדינה יצאו להפקת הפרויקט הדוקומנטרי קולות אחרים, פרויקט של יצירת 11 סרטים דוקומנטריים קצרים באורך של 5 דקות, המביאים קולות אחרים של תושבים וחבל עוטף עזה שאינם באים לידי ביטוי בתקשורת. הסרט בודדות בעוטף של חברי וידאו צוות הטלוויזיה הקהילתית של ארגון גמלאי צה"ל זכה במקום השני בפסטיבל דרום ביוני 2019, והסרט השני תופעות סיפורים זכה על ידי הוועדה להקרנה בפסטיבל. וברצוננו להוקיר לתושבי עוטף עזה תודה על העמידה איתנה במשך כל השנים. צפייה מהנה. החלטתי לחזור לגור בחווה אחרי כמה שנים של לימודים באקדמיה. בעצם הייתי שם לא מעט. מצטיינת. תלמידה מצטיינת. עתיד מזהיר באקדמיה, אני לא צוחקת. אבל שיאמם לי, הייתי צריכה את האדמה. כן, האדמה קרה לי. הייתי צריכה לחבר חזרה לשורשים. ההורים שלי נפגשו בקיבוץ מגן, בדיר, ומשם התחיל, בעצם משם התחיל הסיפור. הם התחילו מאוד מאוד צנוע, עם אוהל בדואי, סוס ועגלה, ועוקב מים, כי בהתחלה אפילו מים זורמים לא היו כאן. והתיישבו כאן ממש כמו בדואים. בשנים הראשונות נדדו עם העדר אחרי האוכל. באזור, השטחים פה עוד לא היו מעובדים ועוד לא היו מגודרים, ורק יותר מאוחר עברו לכאן להתיישבות קבע באוהל, עדיין באוהל, עד שאני נולדתי. כשאני נולדתי את האוהל שדרגו באוטובוס. תקופת האוטובוס, אז אתם יכולים לראות כאן תמונה נהדרת של ההורים שלי, אחי ואני, התינוקות על הידיים שלהם, בפתח, ממש ליד האוטובוס, הרבה אופטימיות והמבט לאופק, כי באמת אני חושבת שזה אחד הדברים שמאפיינים את ההורים שלי, החזון והאופטימיות הזאת, אחרת לא היינו שורדים פה. אנחנו מאז מגדלים כבשים לבשר, אבל חוץ מזה, פה בשדות מסביב, אנחנו מגדלים גידולי שדה. שנים האחרונות אני עובדת כאן, בעצם מנהלת את מרכז המבקרים, פתחתי את שערי החווה לתיירות, עד אז היינו אנונימיים לגמרי, אף אחד לא הכיר אותנו חוץ מחברים ומשפחה, ואני החלטתי שאני רוצה להביא את התייר הישראלי או גם התייר הבינלאומי פה אלינו לחווה כדי להכיר קצת את צורת החיים המיוחדת שלנו. הדבר ככה היחיד שיכול להפיל את רוחי זה החוסר ודאות בגלל המצב הביטחוני, שיכול בשניות פשוט להפוך את העסק הזה מעסק פעיל ושוקק ומצליח ונהדר
לעסק מת. זה ששלושה מתוך ארבעה ילדים שלי חיים פה, זה אומר שעשיתי משהו נכון. שהם אוהבים את המקום הזה, שאכפת להם מהמקום הזה, שהם רוצים להמשיך את הדבר הזה. להגיד לך שהמוסדות רואים את זה עין בעין? בהחלט לא. אני חושבת שבכלל החקלאות היום זה משהו שמתייחסים אליו בצורה מאוד מאוד מבטלת. לא מעריכים את זה, לא יודעים להעריך באיזה מאמץ זה הושקע. תסתכלו על הדברים שהקמנו ותחשבו שזה נס שזה קיים. זוהי הדרך למתפרה, וזאת המתפרה החזית שלה לכאן. יש לי המון מה לעשות. בכלל פעילה, אני כותבת, אני הופעה, אני מבשלת, אני כתבתי שני ספרים, אבל אני מתנדבת פה כדי שהמקום הזה ימשיך להתקיים. ואני באה הנה ופוגשת חברות, וזה נחמד מאוד. העניין הוא שאני אוהבת לעבוד, ואני נהנית לעשות כל זמן שאני עוד יעילה. עבודה עוזרת לנו להיות ביחד, והיא נותנת לנו הרבה חיים וגם שמחה. אני מאוד מאוד אוהבת לבוא לפה. משהו מחזיק אותי פה, כי יש זיקוק להיות עם האנשים, לתת להם מקום לבוא. אני לא חייבת לבוא, אבל אני באה. אני מעצבת דברים בשביל אנשים פה. וזה טוב לי שאני עוזרת להם. אני עושה את כל החיות הקטנות, ויש עבודה למלכה. ויש עבודה לסרה, וכולם מקבלים עבודה. לא יודעת מה תעשה בבוקר, וזה נותן להם מקום, מקום חיובי לבוא ולהיות. חשוב לנו להיות ביחד בצרה ובשמחה, ובוודאי שגם בעבודה, שזה ערך חשוב. זה נותן לי צממורת שאני רואה את כל הדברים. אני יודעת שכולם עשו את זה, כולם היה חלק לזה. לרקום את התורה מסביב לרקום, אחר כך יוצאים כל מיני דובים ופינגווינים. כל המוצרים הם כמו ילדים שלי. אני נהנית לראות אותם. הדובים, הפינגווינים, הארנבות, הפילים. אני אוהבת אותם. אני מלווה אותם בעבודה בשמחה רבה. כל פעם שאנחנו תופרים משהו, אני שמחה מחדש. כי זה כמו תינוק שנולד, אני לוקחת אותו הביתה, הוא יושב בסלון שלי, אני מדברת איתו.
כולם היו בבית, כל החיות. יש להם חיים. אנחנו הפכנו את המתפרה למשהו שמייצר דברים אחרים שאין במזרח הרחוק. סינרבולים, ספרי ערך. מדברים עם הילדים. זה החמוד שלנו, מאוד מאוד חמוד, מדבר עם כולם. פה, ברכבת, גם כן פה. הנה חברה שלה, ובא לבקר אותה באוהל. שאני אוהבת את הכל, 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 רק שיש צבעים. אני אוהבת צבעים, ויש לי הרבה הרבה צבעים מסביבי. יכולתי לאכול צבעים, הייתי מאוד מאוד מרוצה. ביום שהוצאה החלטה מפיקוד העורף שלא הולכים לעבוד, החברות הגיעו כרגיל. וגם אם השהות כאן היא מסוכנת, יותר מכל היה חשוב להם לבוא לשמור על השגרה שלהם. השגרה, העבודה, המפגש עם החברות שלהם, זה מה שמחזק אותם. עברנו כאן כמה מלחמות, אבל הם מתקבלים, משלימים עם זה, כי אנחנו לא נלך למקום אחר. זה הבית, לא נזוז ממנו. פעם לא היה לי בדעה דקה אחת לעזוב את הקיבוץ בגלל המצב. אני יוצא מהבוקר ויש את הפרחים שלי. אני קוראת את המקום גן עדן.